אנחנו חוזרים לעמית, עקב הפסקה קלה, חסויות וכאלה, עמית. המברשת, בידך. אוקיי, אנחנו כאן בחלק. כמו שאתם רואים, השיער שלי הוא הצדדים מורמים, אבל למעלה נשאר כמו שהוא היה קודם. מה שעושים, בואו נראה את סלם. עמית, אני רק מזכיר לך, שעות אותו צריך להגיע סולן סינרגיה. רון הופמן, לימד לנו איך הוא מסתרק. אוקיי. אתם לוקחים, בעזרת האצבעות האלה, אתם לוקחים את השיער אחורה, קדימה בעצם, קדימה. זהו רון הופמן, רון, מה קורה? תשמע, זהו... מה קורה? עמית, מן, בוא נראה איך אתה מסתרק. אלפי זוגות עיניים. אתם חושבים את זה? אוקיי, סבבה. זוהי תוצאה של שליטה. תבינו בארגון המורים, תבינו. אנחנו לוקחים את המצב של הביצים ומסתרקים. ככה לא להגיד, שיהיו שוונצים כאלה. זאת אומרת, שוונצים זה בעצם גולת הכותרת. אתם מבינים? מסתרקים. סירקת? מרימים פה, מרימים שם, מרימים פה, מרימים שם. ככה, לתת כזה לא צפוי. כן? עכשיו, יפה. בעצם עבודתנו כמעט הסתיימה כאן. עבודתנו בעצם כמעט הסתיימה כאן. עושים ככה פה, שם. יפה. מה שעושים עכשיו זה החלק החשוב בשביל האמהות. אמהות, אני יודע שאתם אוהבות את זה. לוקחים את המכסה. לקחתם? סופרים? תבין פה. חשוב. ביצים, לא ביצים. לוקחים מגבת, רצוי שתהיה ישר. זה היה כאמור המגבת ממקודם. שופט עליי, דמיים שופט. מכל לכן. תקשיב. וזהו, כאן אני יכול לצלם עכשיו את הצלם שלי.